חבר הכנסת כמה דקות. קלנר, תודה רבה. חברי כנסת משתתפים, תודה. תראו, אני עוסק בתופעה הזאת כבר 9 שנים, ואני רוצה רגע לקחת אותנו לפן האסטרטגי שלה. זו תופעה שהפכה כבר להיות כל הנושא של המימון לארגוני דמוניזציה, לצד ארגונים שמתערבים פה בתהליכים דמוקרטיים בישראל, לפעמים יש גם שילוב של שני הדברים. זה הפך להיות בעיה אסטרטגית, כולם יודעים את זה, מראש הממשלה ועד אחרון חברי הכנסת מימין ומשמאל, יש השפעה מאוד גדולה על יחסי החוץ של ישראל ועל התנהלות של השיח הישראלי. מדובר במיליונים, בן דרור הזכיר את זה, זה מאות מיליונים לארגוני BDS ברחבי העולם וברשות הפלסטינית וגם בארץ, וזה עשרות מיליונים לארגונים ש... נמצאים פה בארץ, וכמו שכותרת השדולה היום אומרת, מעורבים בתהליכים הדמוקרטיים, זה יכול להיות הסכסוך, זכויות אדם, דת ומדינה, מערכת המשפט, שינוי דעת קהל, כזאת או אחרת, ולכן צריך להסתכל על זה, בעיה מאוד דינמית, אגב שלא מגיעה רק מהייחוד או מקרן כזאת או אחרת, מדובר על ממשלות אירופה, קצת קנדה, אוסטרליה לפעמים, קרנות סיוע הומניטרי, ארגוני סיוע כנסייתיים שיושבים פה בארץ תחת ויזה של משרד הרווחה הישראלי, ומהווים צינור כסף מאוד רציני לדברים האלה. לצד זה שגם צריך להבין שהאירופאים יודעים בדיוק מה הם מממנים, ובקטעים שהם לא יודעים, אז זה בגלל שאין להם מושג ברמה הטכנית. הצינור הכסף כל כך מורכב, שפשוט איפשהו הכסף... עובד בדרך. חשוב גם להגיד שיש מענקים שהם בסדר, אולי שנויים במחלוקת בצורה כזאת או אחרת, אבל הם בסדר, אבל יש מענקים שנועדו להעצים גופים קיצוניים מסוימים כדי לקחת מונופול על נושא מסוים. אני אתן דוגמה, יש 40 אלף עמותות רשומות בישראל, 350 מהן מגדירות את עצמן כארגוני זכויות אדם, ואם אתה הולך לכל שגריר אירופי ממוצע ושואל אותו מי נציגי החברה האזרחית בישראל שאתם איתם בקשר, אז הוא אולי יגיד לך שוברים שתיקה בצלם ועוד איזה שני דברים. ככה הם מסתכלים על זה, מבחינתם אותם ארגונים שהם מעונים, הם הנציגים הבלעדיים של החברה האזרחית הישראלי, דבר שגורם לעיוות מאוד גדול. אני אתן פה דוגמה, אנחנו חושפים את זה פעם ראשונה, השבוע הבא אנחנו נחשוף את זה קצת יותר, יש לנו רשימה של כל המענקים של האיחוד בשנים 2019-2020, זה כולל מענקים לארגונים שקשורים לחזית העממית, ארגוני BDS, השמירה על זהותה הפלסטינית של ירושלים, אבל אני אקח לי דקה על המענקים שקשורים דווקא לפעילות בתוך הארץ, ואפילו לא לפעילות ביהודה ושומרון או בעזה. 600 אלף אירו לארגון מולד כדי להחזיר את האפשרות של פתרון שתי המדינות, באמצעות שינוי דעות קדומות ועמדות של אנשי מפתח בחברה הישראלית המתנגדים לאותה חלוקה. אני מקריא, אני מצטט הכל מהאיחוד. 300 אלף אירו לאגודה לזכויות האזרח, הקרן למגיני זכויות אדם, שגם מעורבת אגב בהפגנות, והתנועה לחופש המידע, תחת הכותרת המדהימה, לעשות דמוקרטיזציה לדמוקרטיה הישראלית, ממשל משתף, מכיל ואחראי ושקוף. אני יכול להמשיך, יש פה מענקים לשוברים שתיקה ובצלם כדי להעמיד את הרשויות הישראליות לאחראיות לאלימות מתנחלים, עוד ועוד, זה פחות משנה אם אנחנו עוברים בפרויקט או לא, יש פה שאלות, מה זה אומר, איך זה קורה, איך זה משפיע על הדמוקרטיה הישראלית, איך זה משפיע על השיח הישראלי, איך זה מתחבר לאותו קמפיין דלגיטימציה גדול. אני אסיים במשפט ברשותך, אין ספק שזו בעיה אסטרטגית, ולכנסת יש תפקיד מאוד חשוב, אבל התפקיד הוא לא רק חקיקה. אנחנו ראינו שדווקא החקיקה המונעת לא הייתה יעילה, ודווקא החקיקה שקשורה לשקיפות נתנה הרבה יותר כלים לעבוד אל מול אותן ממשלות, גם בצורה של מקל או גזר, כדי בעצם לעצור את התופעה. במקביל לדיונים עם חברי פרלמנט, אני ב9 השנים האחרונות תדרכתי עשרות חברי כנסת לפני מפגשים עם חברי פרלמנט, ככה הם מבינים שזה נושא מאוד כאוב למקבל ההחלטות הישראלי, וכמובן הוועדות והשדולות,
אני מקווה שקיצרתי כמה שאפשר, ותודה רבה. תודה רבה איתי, תודה, שנה טובה, גמר חתימה טובה, ו...